אנחנו כאן, ערוץ 20, שידור חי מהתחנה המרכזית בירושלים. כל העם פה, אני לא צוחק אתכם, ראיתי פה מכל הצבעים, מכל המינים, אנשים, כולם רוצים לדבר. לדבר, להגיד את דבריהם בטלוויזיה. אז הנה, זה הראשון שפגשתי, שרוצה להגיד את דבריו. הוא לא הגיע לשום אולפן עד היום, אף פעם לא שמעו אותו. היום הוא ידבר פעם ראשונה, אשר, מה שלומך? ברוך השם. מאיפה אתה בארץ? מירושלים, מפה. ברוך השם. ילדים, משפחה, משהו? רווק. רווק. אבל מחפש, הוא לחפש זוגיות. לאט לאט. לאט לאט. סלולי פצ'ולי. מה כל כך חשוב לך להגיד שאולי ביקשת לדבר? אני את האמת, לי כאב לי, אני מתאמן כל בוקר בחדר כושר. חדר כושר היה סגור בתקופה, וזה כאב לי. באופן כללי, גם החברים שלי, הקורונה עשה הרבה נזק והרבה לא טוב, לא רק למדינה שלנו, לכל העולם. מה אפשר לעשות? אז מה? זה לא קשור אלינו, זה נגיף משמיים. בדיוק, בדיוק. יש כאלה שאומרים, אנחנו נלך לממשלה, ואנחנו ממשלה, זה לא ממשלה, זה אלוקים. אלוקים עשה את זה, אי אפשר לצוק לממשלה, אלוקים עשה את זה. אז מה עושים? מה עושים? מתפללים. צריכים לשרוד את זה, ככה אני אומר, צריכים לשרוד. החזקים שורדים והחלשים נופלים. ומה אתה עושה בחיים באופן כללי? אני משקיע בינתיים בחדר כושר, כל בוקר אני הולך שעתיים וחצי, אני מחזק את עצמי, ועוד שנתיים אני יוצא לשוק החופשי לעבוד בשכר מינימום. אבל אתה, אתה לא עובד? אני מקבל ביטוח לאומי. הבנתי, ואתה... הקצבת נכות וגם הסיוע להשכרה, יש לי 4,000 שקל לחודש, רווק, שורד, מלא תקווה, לא חסר כלום. ואתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אני רואה כל יום. מתפלל, אני עכשיו נכנסת משהו יותר עמוק, אבל צריך הרבה פעמים יכול להגיד, זה לא יעזור לי, אני מתפלל, זה לא יעזור לי. הממשלה מתפקדת טוב, לדעתך? מה? הממשלה מתפקדת טוב? לגמרי, הם גם נתנו 500 שקל, שהיה פה משבר, הם נתנו 500 שקל. ברוך השם. בנוסף לזה. אני אגיד לך סוד, זה צחוק. אני הולך לקרוס פומט בבוקר, אתה שומע? הולך לקרוס פומט, אני מוציא, זה פעם בחודש אני מוציא כסף, הם אומרים לי עוד, נא לקחת את הכסף. הם עוד מבקשים ממני שאני אקח את הכסף. חיים דבש! איזה צחוק, איזה צחוק. אז אתה אומר, אתה מקבל כסף מהכספומט, מהביטוח לאומי. ברוך השם. הממשלה, הכל טוב. אני ככה, הממשלה עושה כספי, אני צריך לעשות נפשי. אבל תשמע, יש פה נגיף, אנשים אין להם עבודה, פרנסה קשה. חדר כושר היה, פה... חדר כושר היה סגור חודשיים. זה מה שהפריע לך, חדר כושר? כן. אנשים פה אין להם מה לאכול, אתה עם חדר כושר? אתה לא מבין, ברגע שנכנס את קצבת נכות כל חודש, לא אכפת לי מה קורה. לי לא היה חוזר כלום, אני אומר, אבל השכנים שלך חסר להם, החברים. אני לא כזה צדיק שכואב לי על השני. באמת? כן. אתה נראה לי צדיק אמיתי. בסדר. התעיית אותי, אה? לא, אתה צדיק, אתה צדיק. מה, יש לך איזה משהו להמליץ לאנשים? יש איזה טיפ, משהו? רק לשרוד, להיות חזק ולשרוד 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 ועוד פעם לשרוד. הבנתי. אין משהו אחר. טוב, קיבלנו את דבריך, תודה רבה שהיית לנו אשר. ביי, אתה טוב. מקסים, תלך לקח עם המרפק, שלא יגידו שאני עובר לחוקים. ביי ביי, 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 יום טוב, ביי. ראש אשר נהדר, כל הכבוד. ביי. שים את המיקרופון פה. אנחנו עכשיו רואים פה עוד הרבה שבים ואני כאן מאחוריכם, ואני אזמין גם אותם. ביי. היית נהדר, היית נהדר, אשר, היית נהדר. באמת נהדר. בוא נזמין גם את החבר שלנו. בוא אלינו יקירי, בוא, אנשים רוצים לדבר. יש להם מה להגיד, לזעוק. אז הנה, חבר חדש. בוא תציג את עצמך, יקירי. איך קוראים לך? ערן קורן. יפה, אתה לבוש מיוחד. כן. מה אתה עושה? במה אני עוסק? אני כרגע עובד בכפר המכבייה. אז מה אתה עושה פה? באת לקניות? אני במקור ירושלמי, ונוסע כל פעם לעבודה. אז מה, מה שלך להגיד על המצב? אנחנו ככה רואים שאתה... של הקורונה? קורונה, בחירות, ממשלה, ביבי. אני חושב... מה, סיפוח, מה שבא לך? אני חושב שאנשים לא צריכים ליפול למקום הזה. למקום של כאב, למקום של דיכאון. תמשיכו הלאה, זה משהו שהוא בא לתקן אותנו בחיים. זה בא לחבר את האנשים בין המשפחות, לאחד אותנו. שמע, זה מילים נורא יפות, אבל זה נורא נחמד. לחבר, לחבר, תמשיכו על אנשים עם כסף לאכול. שמע, אני יודע שקשה לשרוד במדינה הזאת. בכל פרה מיותר. אני ברמת העיקרון סוג של מתעסק בתחום הקאושן, אוקיי? ואני עוזר להמון אנשים. אז בוא תעזור, תעזור, יש פה אנשים שרוצים עזרה. אומר לך, תשמע, אנחנו לא עובדים כבר הרבה חודשים. אנחנו בהלוואות, חובות, גם ככה הנגיף מסוכן, מפחים להידבק. מפחיד, תעזור לנו. אני אומר, בן אדם, תמיד צריך להמציא את עצמו מחדש. זו תקופה טובה בשביל לבטא את עצמו מחדש. להגיד מה אני מחליט לעשות היום בחיים. אני למשל בתקופה לפני שלושה חודשים, לפני כל המצב הזה, הייתי מתגורר בבקעת הירדן. הייתי מנהל שם סופרמרקט,
וכמובן, הגעתי למצב שאני כבר לא יודע מה לעשות, אני בן 36, ללא מקצוע, אבל... נשאו ילדים? איך? נשאו ילדים? גרוש ללא ילדים. גרוש ללא ילדים, כן. בסדר. וללא מקצוע, והיום מחפש להעתיק את עצמי. תמיד אני אוהב להתעסק בהמון תחומים. אני מדבר כרגע ספציפית עליי. ולמה עליי? כדי להביא את המקום הזה לאנשים האלה שיצפו בזה ויבינו שגם, בוא הנה, גם אני רוצה להיות כמוהו, גם אני רוצה להיות כמוהו. פשוט תקומו ותעשו. אף אחד לא ימנע ממכם לעשות את הדברים האלה. גם אם זה בוער בכם משהו, תפרסו גבולות. מה בוער לך? מה בוער לך? בוער לי? כן. בוער לי להיות צלם. צלם? צלם. בוער לי להיות קואוצ'ינג, להתעסק בתחום הזה, לעזור לאנשים. אני גם מתעסק באוכל. אתה רב גווני, אתה מולטימדיה. בדיוק. אתה מולטימדיה. בדיוק. טוב, ואתה אומר להמשיך הלאה, לא ליפול. להמשיך הלאה, לנווט את עצמכם, להתעורר, פשוט להתעורר לחיים. אתה מבסוט בממשלה איך היא מנהלת את הדברים? אם אני מבסוט, תראה, יש דברים שאני מעדיף לא לדון עליהם, במיוחד פוליטיקה. פוליטיקה זה הצד הפחות חזק. 100%. לא של פוליטיקה, אתה מבסוט מהמצב, לא קשוט, לא עכשיו אתה מצביע. אני אומר חייב את הנחיות. תדעו איך להחיות את הלב שלכם, את הנפש שלכם, לא לשקוע בדיכאונות. חד משמעית. טוב. תאהבו, תהנו, אהבת חינם, במיוחד לדעות. Peace and love. בדיוק. טוב. כבוד לי ל... תודה רבה לך, יקירי, אסור לי ללחוץ לידיים, אתה יודע, אנחנו לא זה. ברור. יש פה הרבה אנשים שרוצים לדבר פה מאחרי המצלמה, אז אני אתן להם גם לדבר. תודה רבה לך שבאת. תודה רבה לך, עודד. אתה עושה אפשר לשלי. כבוד לנו. יש לנו כמה אנשים יקרים שכאן נמצאים בתחנה המרכזית בירושלים, והנה קיבלנו פה... נסיכה גדולה. בדיוק. איזה קחי, את הנסיכה החדשה שלי. מה שלומך? מאוד. איך קוראים לך? אני גילה, נסיכת היהלום. למה היהלום דווקא? למה היהלום? טוב, אז ככה, אני... כן, עם המיקרופון. אני סטייליסטית. יפה. ואני עוזרת לאנשים עם הביטחון העצמי שלהם. ופתחתי עסק שקוראים לזה היהלום שבח. יפה. ובעצם אני מאמינה שכולנו יהלומים, שבאנו להעיר את האור המטורף שלנו בעולם הזה. יפה, אז תגידי, אבל מה קורה? המצב שאת לא קשה עם לפתוח עסקים? אנשים סוגרים עסקים, את פותחת עסקים. נכון, זה לא שכאילו אני פותחת, זה תלוי באנשים שבאים אליי, זה ככה לפי לקוחות, אבל אני ככה באמת מנסה ככה להסתדר עם המצב, ואני בן אדם מאוד אופטימי, אני תמיד רואה את האופטימיות ואת הוורוד בחיים, ואני חייבת להגיד שאני מאוד אוהבת את אשתך, את השיעורי תורה שלה, של הפרשת ברוך השבוע. ברוך השם, אני אמסור לה, אני אמסור לה. בטח, אין על אמונה, אמונה, הנה, אנחנו אפילו ליד התפילין לגברים, אין משהו יותר מרגש מזה, באמת, יראת שמיים לגבר. מה המצב? מה יהיה כאן? יש לך איזה יצא? בקשר למה? בקשר לנגיד, לבריאות, לכלכלה, לכסף, לפרנסה. אי אפשר לדעת מה יקרה, אני אגיד לך את האמת, אי אפשר לדעת, אבל מה שכן, צריך תמיד להאמין, להאמין, לא רק להבין, רק להאמין. כי כשמאמינים... זה מה שעוזר לך אמונה? מאוד, מאוד. רבי נחמן מברסלב אומר, במקום שבו נגמר השכל, שם מתחילה האמונה. דווקא איפה שאתה אומר, זה לא הגיוני, אז אתה אומר, או שאתה אומרת, לא, דווקא שם אני אאמין, דווקא שם. טוב, אז אמונה, זה הפתרון לדעתך. אמונה, אמונה, אמונה. מה עם משפחה, אמונה. ילדים, אנשים? מה קורה איתך בקטע הזו, המשפחתי? לא, אני... עדיין חבקה. אני חבקה. זה מפתיע, אבל כן, אני עדיין... חביבי, צריך להתחיל לעשות עבודה. מה צריך לעשות? צריך לחפש בעל, שיהיה לך משפחה. בטח, כן, השם דואג להכל, אין מה לדאוג. כן, הוא דואג לך? בטח שהוא דואג. את גרה בירושלים? אני לא גרה בירושלים, אני כבר יכולה להיות ביל גייטס עם השאלה הזאת. אני גרה בגוש עציון, באלון שבות, אבל ירושלים זה הבית שלי, אני עובדת פה בגבעת שאול. ואין על ירושלים, זה משהו קדוש, זה טהור. זה... אין על המקום הזה. נסיכת היהלום, בבקשה. כל הכבוד. מדינת ישראל, אין עליכם אמונה, בעולם. זו הפתרון. רק אמונה. זה מה שמציע. מי שמאמין לא מפחד, יהלומים שלי. שיהיה בהצלחה בעסק החדש, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. נסיכה, נסיכה היהלום. יש פה הרבה אנשים רוצים להגיד מילה קטנה, אז ניקח גם אותם. מעבר רבה. תודה רבה, כל הכבוד. איזה נסיכת יהלום, כל הכבוד. ממש הרווחנו אותך בכל רמ"ח עברנו ושס"ה גידינו. הנה, חברי יקר, בוא שב. ראיתי שאתה רוצה להגיד משהו, איך קוראים לך? אבישי. אבישי. מה אתה עושה פה בירושלים? באתי לבקר את בדודה שלי. כן? בבית חולים. מה קרה? היה לה ניתוח, אבל בעזרת השם... הכל בסדר עכשיו? כן. בריאה? מה איתך? מה עושים? מה קורה? אני לומד בישיבת חברותה ברעננה, כפר בתיה. באמת? חברותה? אני מכיר את זה... זה ליד הבית שלי. אני ברעננה. הרב לירז. כן, חבני. אתה רואה? קלטתי, לא ידעתי שאתה פה.
אני מכיר את הישיבה הזאת, תנו איך שמה, טוב? ברוך השם, ישיבה פצצה, אני ממליץ לכולם להגיע, באמת עזרה לי בחיים. ומה אתם חוששים, פוחדים, נגיף? לא, הכל טוב שמה. פוחדים, אבל אתה יודע, צריך להמשיך בחיים. צריך ללמוד, צריך, יש בגרויות. מה עם פרנסה? ההורים דואגים? כן. איך ההורים עם הפרנסה עכשיו? קשה, אבל מסתדרים, בעזרת השם. השם עוזר. השם עוזר לך? ברוך השם. אתה מרגיש שהוא עוזר לך כל הזמן? בכל המצב הזה של הקורונה, כן. ממש רואים כאילו ניסים ויש עזרה. והשם שולח כאילו שליחים שיעזרו. תן לי איזה סיפור של שליח, איזה עזרה, איזה נס שקיבלת ככה בהשגחה. נס, לא לי כרגע לראש, אבל גם אם לא רואים את זה, זה תמיד קיים, תמיד נמצא. יפה. אתה רוצה להגיד משהו נוסף? להביע? או זה שאתה רוצה נורא לדבר? אתה בסדר? אתה מתרגש? אני, כן, פעם ראשונה שלי שאני מתרגש. תמיד יש פעם ראשונה. אבל דש ללירז ולחברותה, ותמשיך ללמוד ולקדש שמיים. לחברותה. מה? שיבואו לחברותה. יבואו כולם, אני אסביר אותם. תודה רבה לך, יקירי, תודה רבה לך, בעומק הלב. והנה, יש לנו עוד חבר שרוצה להגיד כמה מילים, ואנחנו נקרא לכולם, יש פה הרבה אנשים ככה פה, מאחורי המצלמה, בואו תיכנס. כולם רוצים להיות בבית, שירו אותם, שלום לך, יקירי. מה שלומך, מה שמך? נאוול. או, מה אתה עושה פה, נאוול? מה אני עושה פה? עברתי מתחנה מרכזית לרכבת, בדרכים. מה חדש? מה בחיים? בסדר, חופש גדול יצאתי, כאילו התלמידים שיצאו לחופש גדול, גם אנחנו יצאנו. אתה מורה? אני מורה ומדריך, כן. יפה מאוד. איך המצב עכשיו בתקופת הקורונה כמורה ומדריך? קודם המצב היה בקנטים, וזהו, התרגלנו ויוצאים, וזה נתן הרבה חופש והרבה געגוע, והחבר'ה חזרו. זה משפיע על הפרנסה, על דרך החיים? אצלנו לא, ברוך השם. אני מניח שאצל עם ישראל כן, אבל אצלנו פחות מרגישים את זה, אנחנו נמשכנו כרגיל. ואיך אתה עם כל הנגיף והמסכות? לא קשה לכם שם עם כל ה... מקפידים, אתה רואה. כל הכבוד. ו... מה אתה רוצה להגיד לעם ישראל? וואו, איזו הזדמנות. משהו ככה, איזו תובנה. שאני אוהב אותם. שזה היה מדהים, ש... הכל בסדר. שכמה יופי וכמה צבע יופי. יש יופי, אתה רואה את הטוב. כמה צבע יש בו, כמה יופי, כמה גוון. אתה לא מודאג, אתה לא רואה את הבלגן, חס ושלום. לא, ממש לא. הכל פיקס. פיקס, נסר, נהדר. לאיפה מקבלים את האמונה החיובית הזו? פוגשים בני אדם, רואים בני אדם בעיניים, מסתכלים להם בעיניים, ויש חיוך. אתה מבסוט בממשלה? כן. מתפקדת? עוזרת? טוב שהיא נמצאת, טוב שהם הגיעו להסכמות, קודם היה קטסטרופה. עכשיו זה... אבל זה דבר קטן, כאילו יש הרבה יותר מעבר, כאילו הם הרבה יותר רחב מהממשלה ומכל ההחלטות וכל הפוליטיקה. טוב, אז אתה אומר שיש עין טובה, לא לדאוג, ממשלה, דואגים, הנגיף יעבור ונחזור לחיים הטובים. יש אנשים טובים, כן. כל הכבוד. טוב, אני מודה לך מאוד שהיית איתנו. תודה רבה, כיף לרגוש אותך, גדלתי עליך, אני מתרגש. עכשיו, אני מתרגש ממך, וקח אותי לזה טיול בירושלים פעם. סגור. אתה נראה לי מכיר טוב את העיר. פחות או יותר. טוב, אז פעם הבאה נדבר יותר לעומק על העיר, על ירושלים, על דברים אחרים, לא על שטויות כמו קורונה. כל הכבוד. אנחנו כמו המון אנשים פה שמתגודדים אחרי המצלמה ורוצים לדבר איתנו ואיתכם, אבל נצא להפסקה קצרה ולחזור לעוד פגישות מעניינים, לשמוע את כל העם. להתראות בינתיים. חזרת למנינו, ערוץ 20, אנחנו בתחנה מרכזית בירושלים, כל העם, כולם כאן בהמונים. יש להם מה להגיד, יש להם מה להביע, ולא תמיד שומעים אותם. אז אנחנו באנו לפה, ערוץ 20, לשמוע את כל העם, בכל הצבעים, בכל המינים, מכל המקומות שעוברים כאן, ועוברים כאן הרבה מאוד אנשים כאן בתחנה מרכזית בירושלים. פגשתי את יחזקאל ונעמי, שלום לכם יקיריי. שלום, שלום. מה חדש? אין חדש תחת השמש. בוא, תן לי את המצב שלנו, כבוא, גם נעמי גם איתך, כן. בשתך פה. מה קורה? תעדכנו אותי. איך אתם? ככה, תראה, לגבי המצב של היום, אנחנו באמת בדילמה גדולה, עם כל המצב של הקורונה, מה שהולך. המצב לא קל, מבחינה גם כלכלית, מבחינה גם בריאותית, במצב רוח. אתה כמו... עובד, במה אתה עובד? אני עובד בבית מרקחת, בירושלים. אתה ממשיך לעבוד שם? אני ממשיך לעבוד, כן. כרגיל. אז יש לך איזה שינוי מאז הקורונה בחיים?
בפרנסה? בינתיים אנחנו לא מרגישים את זה בעבודה עצמה, בלקוחות עצמם, בכל המצב במשק עצמו מרגישים את הכל. גם התנועה היא דלילה כרגע בירושלים, אתה רואה את זה, לא... וזה משפיע מאוד על המצב הבריאותי, הכלכלי, על הכל. נעמי, תתחיל, הייתי פה, נעמי, רוצה להגיד, לא, היא הולכה, היא לא בזה. תגיד לי רגע, ומה הממשלה, מה עם מי שמעלינו? מתנהג נכון? נגיד לך משהו, ההתנהלות היא כרגע, קודם כל, בגל הראשון, באמת, ההתנהלות הייתה טובה מאוד שעצרו מוקדים. את ההתפרצות עצמה, וזה הוכיח את עצמו בשטח. עכשיו, אבל מה, עשינו עוד פעם חזר? היום זה חזר, וחזר בגדול, כי הם לא פעלו, הם קודם כל את המשק בתחום יד, כמו הם החופי ים, דברים כאלה, שלא היה כל נושא של הקפסולות האלה, כי סך הכל בישיבות עצמם, אני הבנתי שהמצב שם מאוד דליל. זה שתוקפים את המגזר החרדי, אני לא זה, אבל אני שומע, פחות או יותר, שהם תוקפים, ואני חושב שזה לא נכון. מסיבה אחת שהם עובדים, ואין נדבקויות הרבה שם. כל הנושא זה יותר בחופי הים, בכלל לא עומדים בנושא של ריחוק. אז אתה אומר לעבוד, להמשיך את החיים, אבל להיזהר עם ה... כן, כן. אשתך, מה עושה בחיים? אשתי מזכירה במשרד ממשלתי. כן. כן. גם שם, באזור של הממשלה. כמה ילדים יש לכם? 6. יופי. ומה, ירושלים, חיים, רגיל, הכל כרגע, איך הם חווים את זה? מה? הם חווים את זה בסדר? כן, גם, תראה, גם קשה להם כל הנושא הזה, תראה, אי אפשר, אני מגביל אותם לצאת, לשים את המסכות, למרחק של 2 מטר, כל הדברים האלה אנחנו משתדלים להקפיד. הבנתי. טוב, תשמע, רוצה להגיד משהו לעם ישראל, אתה רוצה לתת להם איזה טיפ, מה זה, איזה עצה טובה? אני רוצה להגיד לכל עם ישראל שאנחנו מקווים שבעזרת השם נחזור לשגרה באמת המלאה, עם שמחת החיים, עם כל מה שיש לנו, עם כל השני שהיינו חופשיים ומאושרים, ולעבור את זה בשלום, את הנגיף הזה. וגם לך, לעבור אותו. גם לי מה? וגם לך, להודות על הכל, על זה שהעם ישראל אוהב אותך. אני אוהב אותך. כולנו אוהבים אותך, עודד. ברוך השם. וגם אנחנו אותך, ואנחנו מקווים לכם הכל טוב, ותש לנעמי, אשתך, לך הביתה, טוב שיש לכם עדיין עבודה, ואתם לא נפגעתם, אתם יכולים להמשיך להתקיים, את השגרה, ולא הכרה, משתדלים. יש פה עוד כמה שרוצים לדבר, אז אני מודה לך מעומק הלב. שים את המיקרופון, אנחנו נקרא עכשיו לבחור הבא החדש שהגיע לכאן. בוא, בוא, כנס. כבר התחתן, זה. בוא, אדוני, בוא יקרי, יושב איתנו. אני רואה שאתה פה מבקש לדבר. אנחנו פה עם הרבה אנשים, אנחנו לא יודעים מי לתת. שלום לך, יקרי, מה שלומך, מה שמך? דוד. דוד, מה אתה עושה פה, דוד? האמת היא שאני מסתובב כבר כמעט שנה, בלי עבודה. באמת? הקורונה בכלל, לא יודע... כלפיי, בכלל, לכל הטיפונים, כל האנשים, כל הציבור, נמצאים במצב לא הכי קל. במדינה נפגשתי עם כמה אנשים שהבטיחו לי עזרה, ובסוף, בואו נגיד לך בצורה הגיונית, שזה רק דיבורים בלי הבטחה, בלי שום דבר. כאילו אתה נמצא באוויר. כשאתה רוצה, עבדתי פה במשך 40 שנה במדינה הזאת. לא ביקשתי... מה עבדת? מה היה המקצוע שלך? הייתי צורף. צורף? כן. הייתי ילומן. לא, יפה. נהג, נגר. הכל. תכשיטן, מה שאתה רוצה. לפני שנה הכל הפסיק, עוד לפני הקורונה. לפני הקורונה הכל הפסיק, בגלל היה לי מצב משפטי קצת בעייתי, אבל זה לא כל כך הפריע לי, אבל הבטיחו לי עבודה אחרי שעזבתי שם, או כאילו בעבודה איפה שעבדתי, הייתי בהבטחה האחרונה, 30 שנה עבדתי. בא לי, היה לי כאילו... שאחראי, לצערי הרב, היה לי עבודה מסודרת מאוד, אלו, הוא עשה לי אפליה, אלו זה שהוא חבר בזה שהוא לא יודע מאיפה הוא מצא אותו. החליף אותך. אמר לי, דוד, היום אתה לא פה, מחר פה, שם, יום פה, יום לא, פה. לאט, לאט, יצאת החוצה. פשוט, אפילו הביא אותי למצב כזה שהייתי חייב לעזוב, בגלל אותו עצמי. כן. אני כבר שנה מסתובב לעבודה. אתה גם בירושלים? אני בירושלים. יש לך משפחה, ילדים? יש לי ילדים, ילד שלי הגדול פה, ואני מטפל באבא. באבא שלך? כן, אבא שלי. איך אתם מסתדרים אבל, אם אין לכם עבודה? ממש קשה מאוד, ממש אין לי שום עזרה, אין לי לא ביטוח לאומי, לא, ממש כלום.
אני הגשתי כאילו עזרה לביטוח לאומי, קיבלתי חצי שנה הבטלה, וביקשתי מהם הכנסה... הבטחת הכנסה. הבטחת הכנסה, ותשובה שלילית שקיבלתי. למרות ששלחתי להם כל המסמכים הרפואיים של אבא, שבגלל זה ככה וככה, מה שהיה, מה שעברתי וזה, כאילו דיברת עם הקיר. אין שום עזרה, לא קיבלתי שום דבר. עד עכשיו אני מסתובב, אין, מה אני אגיד לך, ממש לצערי הרב נכנסתי בברוך של כל מיני דברים. מה? אני לא רוצה להגיד. משפחתיים עם אבא? כאילו מבחינה כספית. הכנסת הלוואות, משהו כזה שופו? הלוואות, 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 ובסוף אין לך מאיפה להחזיר. אז מה עשו? אנשים משפטיים, כל מיני דברים, תהליכים של משפטיים, כל מיני, מכל המקומות, וממשלה הבטיחה, הם יצרו את ה... את ה... כל מיני זה. שאנשים, ברגע של מי שאין להם איך לשלם, לאנשים שלא עבדו ארבעה חודשים, היו קורונה, ולצערי זה פגע מאוד. באזור שלנו, איפה שאני גרתי, איפה שאני גר, בגיצור, שם סגרו את כל האזור. איזה אזור זה? זה אזור רוממה, רחוב פתח תקווה. רוממה בירושלים? כן. סגרו את האזור, לא יכולנו לצאת מהאזור בכלל. בכלל היינו סגורים, בכל... אני אין לי נגד חרדים שום דבר, אבל מה, הכל בגללם שסגרו את כל האזור הזה. בגלל שהם לא עמדו על החוקים, מה שלא שמרו על חלקם היגיינה. הקטן, אבל הרבה גם שמרו. אני לא אומר, חלקית כן, כן. חלקית לא, אבל הרוב שלא. כן. לכן סגרו את האזור. וזה עוד סיבך אותך כי לא עבדת. זה סיבך אותי, לא עבדתי, לא קיבלתי שום עזרה מהמדינה. שירתי בצבא, שירתי הכל, מה לא עשיתי במדינה הזאת? עכשיו, כשאני צריך אותם, אין בשבילי אף אחד. אז אתה רוצה שיהיה לך עזרת, עזרת, הבטחת הכנסה? כן. אם יהיה מישהו שיכול לעזור לי, מבחינה בגלל שאין לי עבודה, גם תוכים אותי בגלל גיל, 65. שמע, אני אקח את המספר טלפון שלך אחרי זה למפיקה, נשאיר אותה, ונשאיר את זה במערכת, שמי שרוצה להתקשר ולעזור לך, שאול את האופציה לעזור לך, לי קצת לעבור את הימים הקשים האלה של הקורונה בצלחה. לא, אני, יש הרבה אנשים שנמצאים במצוקה. אני יודע, אני מתאר לעצמי. מבחינת, כל, מסביב לי הכל, מבחינת כלכלית. וכמה אתה? 65. והילד שלך עובד? הילד שלך הבכור עובד? הוא עכשיו התחיל לעבוד. כן? טוב, אני מקווה שאתה צריך לחזור את ההלוואות, ואתה תצא מהם ותקום על הרגליים. אנחנו ניקח את הטלפון שלך ונאסיר לך שאולי תהיה לך קצת עזרה לימים הקרובים. אני אשמח מאוד. ומי שיוכל לדבר איתך. אני אשמח מאוד. אני באמת, אני שמח לעבודה. אני בן אדם מאוד תעיקן, רואה את העבודה. מה אתה רוצה לעבוד? במה אתה מחפש איזה עבודה? עבודה לא פיזית, זה בטוח. לא פיזית, אבל מה כן? כל העבודה שיש. לא, אתה מוכן לעבוד בכל. זה הכל. העיקר שיקחו אותך לעבוד ולך כסף. העיקר שיקחו אותי לעבודה. דוד, מה? בשמה? קונשווילי. אוקיי, אנחנו נקח את המספר שלך עוד מעט, נעשה את זה בצורה מסוידת. תודה רבה. ואני אומר לך מעומק הלב שהיית איתנו. ונאחל לך רק טוב. מקווה שישועת השם בכרף עין. אמן. אמן. תודה רבה. תודה רבה לך. אנחנו נקח את הפרטים, אחרי זה מי שכמובן ירצה, יוכל להתקשר לערוץ, אלינו למספר שלנו, ונתן לכם את המספר של האיש היקר הזה, כדי שתוכלו לעזור לו. בוא אליי, שב איתנו. אתה רוצה לדבר איתנו, אני רואה שהגעת מרחוק. בטח הגעת מחוץ לארץ, לא? רואים? רואים שאתה בישראל, לא? שאתה לא מישראל, מה שמך? כמה מילים בעברית אני יודע, ככה. שלום, אתה יודע? שלום, כן. מה שמך? נתי. נתי מה? שטרן. מאיפה אתה בעולם? אני מכל מיני מקומות, עכשיו מאובנת. ואיפה? קיר? לא. אבל אני לא פשוט כזה נשמע טוב. ים המלח, מוזמנים. ומה אתה עושה פה עכשיו באת לבית טיול? רופא כזה. מה עובד? במה עובד? נגיד שבהבטלה. יפה, זה גם טוב. כן. מה קורה בקורונה? זו תקופה לא פשוטה בטח בשבילך עכשיו. תראה, בתור רווק, דווקא תקופה די מבורכת, לא נעים לי להגיד. אני יודע שיש הרבה אנשים ש... למה? שזה קשה להם. תראה, אני לעצמי לא צריך המון, אז ה-3-4 אלף שקל שאני מקבל עכשיו במדינה, זה בשבילי מתנה גדולה. לא חשבתי שזה אי פעם יקרה, שאני אקבל... אתה מאושר, אתה אומר, יש לך את המינימום. אתה מבלה, אתה לבד. שוב, באמת לא נעים להגיד, אני יודע שיש הרבה משפחות שסובלות, אבל תקופה מאוד מיוחדת, סך הכל. מה אתה עושה כל היום? תשמע, אני גר כמה מטר מהים, יורד הרבה לים. המלח. כן. לא מלוח מדי? לא שורף? אני, בשבילי זה הים היחידי, זה מתאים לאור שלי. אוקיי, איך לים המלח? נו, הלכת לים שעה, שעתיים, מה הלאה? קוראים ספרים, עושים דברים שמול מס הכנסה עדיף לא להגיד, ודברים כאלה. טוב, אתה ממש פורה.
בסדר, כן. מה עם משפחה, איך הממשלה בסדר, אתה מבסוט? ממי? מהממשלה. הממשלה? לא יודע. לא יודע. כל טוב. אני מבסוט מערוץ 20, זה כן. אה, פחות משהו טוב, כן, קיבלנו. הערוץ היחידי שקצת, קצת עם נשמה במדינה כל שלנו. כל הכבוד לך. תשמע, אני מאחל לך הרבה עושר. תודה. תמשיך לבלות כמו שאתה עושה. ואת צריך להתחיל, תקים בית כבר, יאללה, קדימה. זאת השם, תחזור לתוכניות ילדים, עוד... כן, יש לי ילדים בבית, אני חוזר אליהם כל פעם. מגניב. תודה רבה לך, יקרי. תודה רבה, כל הכבוד. אנחנו נקרא עכשיו לעוד אחד אחרון, לפני הזה. אתה, יקרי, בוא לפה. בוא שב, כן, בטח, מה, רזית? לא יודע לקפח אותך, שב. מה שלומך? מאיפה אתה בא? אתה באת מהדואר? כן, כן, מהדואר. מהדואר, איך קוראים לך? הבאתי... שם שלי מורדכי, מורדכי. כן? נשים לזה פה. מה שלומך, מורדכי? כן, לא יודע אם אתה זוכר אותי. אני... אתה מוכר לי. לא, קצת. מה, ספר? לפני 25 שנה. כן? אני הייתי בצבא, צוות תווי פיקוד דרום. וואו! ואתה, נפגשנו איתך, היית הבימאי. אני הייתי בימאי? היית סוג, כן, סוג של בימאי. באמת? זה זכות, נכון. אתה לא זוכר את זה. במילואים, הייתי... עם ירון קפקפי. ירון קפקפי, או, עכשיו הכל ברור. הייתי עוזר במאי. היית במילואים כבר? כן. אתה יודע, אני מבוגר, אני מ-51. באמת? ולכמה אתה? אני... טוב, איך אומרים? דברים שהשתיקה יפה להם. לא, אתה נראה יופי. כן, הנה, בוא נראה. אז מה... או, אתה עוד מוכר לי. כן, אז מה, אתה היית זמר שם? לא, הייתי הקלידן. הקלידן. ומה אתה עושה היום? גם קלידים. מנגן בחתונות לפעמים. איזה חתונות? יש חתונות? אין כלום. לא, עכשיו חלש. אז אין פרנוסה. מה עם הפרנוסה? בדיוק, בדיוק. צריך לדבר עם החבר'ה שם. איזה חבר'ה? שיארגנו קצת... אתה מאוכזב מהמצב? בטח. מצב לא פשוט עכשיו. כל המוזיקאים, כל התאורנים. אז מה עושים? מה עושים? כל אנשי הגברה. מה עושים? מה אפשר לעשות? מה אתה חושב? לא יודע, להתקשר לממשלה? להפגין אולי? עשו כבר הפגנה, נו, זה עזר משהו. לא עוזר, אה? תשמע, אני גם... אבל מה הממשלה אשמה? מה, היא הביאה את הנגיף? לא, היא לא הביאה את הנגיף. אני במקרה למדתי אצל הרב אשרוב גם, שאתה מכיר אותו. מכיר אותו מצוין. והדעה שלו היא קצת שונה לגבי הקורונה. לא, הבריאות הטבעית רואה את כל העניין של הקורונה בצורה אחרת. נכון, מסכים. בעצם תיאוריית החיידקים, שלא ייפסטר, ש... זה אני מכיר. לא בטוח ש... אז מה, זה הרגיע אותך קצת? מאוד הרגיע אותי. כן, אתה לא דואג מהפרנסה, אבל אתה דואג מהפרנסה. אני לא דואג מהקורונה, דואג מהפרנסה יותר. אבל אתה צריך לדאוג, איך אומרים? כן? הקדוש ברוך הוא דואג, איך אומרים? אולי תנגן בחתונות שלו עד 100 איש. עד 100 איש? שמחה. האמת שניגענו בחתונה בפני איזה חודשיים, שלוש, 15 איש. איך היה? חתונה, היה מדהים, היה ממש מדהים. שמח. אתה מבסוט. לא הזמנת אותי. טוב, תשמע, יקירי, אני מקווה שהכל בסדר יהיה איתך. תמסור דש למשפחה. יש לך ילדים, משפחה, אישה? יש. לא, כרגע לא. כרגע לא, אבל עוד יהיה, אתה אומר. בקרוב, כן, עזרת השם. בסדר גמור. טוב, אני מאחל לך הרבה הצלחה. שיהיה בשורות טובות, תודה רבה לכולם. תמשיך לנגן ולשמח את כולנו. תרגישו טוב. בעומק גדול. בעומק הלב, אני מאחל לך טוב. ותחזור פה שוב, אני אקח אותך עוד פעם, נדבר איתך. מה זה? מי זה? מה זה? יופי, קח תשמור את בית, זה חשוב, הרחבת זה הגאולה. עכשיו אנחנו נצא קצת להפסקה קטנה, ואחרי זה נמשיך לדבר עוד עם העוברים והשבים, עם כל העם, וגם איתך, אם תרצה עוד להגיד משהו בשמחה. כן, בבקשה, עוד מילה אחרונה לפני הפרסומות. רציתי להוסיף, שיש לו דיונים של המשפטיים, ובו שעבדתי 30 שנה באותו עבודה, לא רוצים לתת לי את הפיצויים, לא מגיע לך, כן מגיע לך, מתרתיים אותי. יש לי עורך דין שלקחתי, יש לי עוד כמה אנשים שעבדו יחד איתי, שגם כן התפטרו ופיטרו אותם גם כן. טוב, נבדוק את זה אחרי זה, נראה מה אפשר לעזור אולי. בקיצור, חוויה מאוד קשה, ולא רוצים לשלם מה שמגיע לי, והם לא רוצים לתת. וממש, אני נמצא במצב כלכלי קשה. קשה מאוד, לא לא קשה, קשה מאוד. אז זעקתך עברה? אנחנו חיים... שוב, שמך המלא? קונשווילי דוד. דוד קונשווילי, זה השם, אנחנו נשאיר את זה בסוף, זה מספר בשקשר לערוץ 20, יוכל אולי להתקשר לעזור לך. אנחנו חיים בביטוח לאומי של אבא. בסדר, 100%. או, הנה הוא חבר הגיע. אז הנה, זה הזמן לפרסמות, להתראות. אוקיי. נחזור אחר כך. ביי ביי. חזרתם אלינו ערוץ 20, שידור חי בתחנה המרכזית בירושלים, העסק פה מתחמם, ואני פה עם יוסף חיים לידי, שרצה להגיד משהו. מה קורה, יוסף? מה אתה עושה פה כל היום? אני רואה אותך מסתובב פה הרבה. אני עובד באבטחה. מה אתה מאבטח? באגריפס.
מה? רכבים, אסור להם לחנות, זה נהיה שם מדרחוב. אה, אתה שומר שלא יחנו במקומו שאסור לחנות. זה התפקיד שלך? כן. אתה נשוי? לא. לא, הלוואי. הלוואי, אה? ומה אתה עושה? הנה, חכה לי פה. מה אתה עושה? חוץ מזה, יש שם מבטח פה את העניינים? הולך לברים בלילה. לאן הולך? לברים. לברים? כן, היום יש מסיבה. אה, ואתה לא מפחד מהקורונה של להידבק בברים? קורונה, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. מה? הבוטח באדוני חסד יסובבנו. אה, אתה לא מפחד מהזה? לא מפחד מכלום. פרנסה לא מפריע לך כלום? רק השם, הנה יש לי הכל. מה זה הכל? אז זה הקטיק שלך, אתה הולך איתו כל פעם? כן, בקליל. ואיפה אתה ישן? אצל חבר, בטורים. איפה? בטורים, פה. אה, בחוב הטורים? כן. אצל חבר. וככה אתה ככה מיום ליום... בפנן. שמח? מה זה שמח? שמח ומאושר. והקורונה לא מבאסת אותך, לא מלחיצה אותך? לא, דווקא יותר כיף, יותר טוב. ככה כולם חוזרים בתשובה לאט ובזהירות. למה הם חוזרים בתשובה? אה? למה חוזרים בתשובה? מתעוררים, קולטים מה זה, צועקים למישהו, מה זה, אין למי לפנות. יש מחלה, אין, בקושי, רק אנו אמרו, הזריקת עוד 500 שקל, אני יודע, וגם זה לא בטוח עוזר. אז אתה אומר שהדבר הזה מביא לזעקה לתפילה. להשם, כן. להשם ואתה שמח מזה. ברור. זה מאיר את העם. כן. תעוררו. למה זה טוב? זה מסתם שמח אותך, זה טוב. ברור. הממשלה בסדר, עובדת טוב? נראה לי, אין, יש ממשלה עכשיו? כן, יש. חזרה? חזרה. הייתה בחופשה, חזרה. ביבי, ביבי. תמיד ביבי. אה. בסדר? כן. אתה אוהב אותו? ברור. מחבר אותו. ימיני חזק, מה, ככה צריך. לא, יפה. לא סובלים ערבים. אז הכל בסדר. לא, אנחנו אוהבים את כולם, אל תגיד את זה. אני סובל ערבים. כולם בסדר, אתה בסדר. בוא תשמע, אני אומר לך, תמשיך להבטיח אותנו, תמשיך להבטיח אותנו גם פה שלא יפריעו לנו, תעזור לנו גם, ושיהיה טוב המסיבה היום בערב, בברים. קדימה, כל הכבוד, תודה רבה לך, יקרי. יוסף, הנה אלי, בוא אלי. בוא אלי. בלי מסכה, בינתיים אחרי זה תחזיר את זה. מה קורה, אלי? מה העניינים? מה אתה עושה פה, אלי? אני, יש לי פה עסקים בירושלים. וואו, זה נשמע טוב, עסקים. איזה עסקים? על הפנים, על הפנים. מה, תן לי דוגמה. יש לי פה מכוני יופי, מספרה. לא קל, לא קל. המספרה לא עובדת? לא. היה לנו בשבוע הראשון קצת עבודה, אחרי שחזרו לשגרה. אנשים חיים באי-וודאות. אין תנועה כמו שזה נראה. ומה אתה חושב במספרה אתה עושה? יש לי גם מכוני יופי פה בעיר. שגם כן לא עובדים טוב. פחות ממה שהיה לפני הקורונה, בואו נגיד ככה. אז מה עושים? מה אתה עושה? איך אתה מתנהל עם זה? איך אנחנו עושים? אנחנו מנסים להישען על מה שהמדינה קצת נתנה, זה לא החזיק מעמד יותר משבוע. זה בגדול, הלוואות, כולם על הלוואות, רוב העסקים לא מקבלים את ההלוואות האלה. למה? קשיים, הבנקים לא רוצים לתת. הבנקים לא נותנים. הבנקים נותנים לפי ההיסטוריה שלך ולא לפי הקורונה. זה בגדול, זהו. מה, אז יש לך איזה יצא לממשלה, איזה רעיון, מה, איך אפשר לעזור יותר? שמע, בגדול העבירו הרבה דברים בכנסת שבפועל זה לא... אתה לא רואה את זה כאן בשטח, זה לא קורה בשטח. למשל, נגיד, אני את אחד העסקים פתחתי חודש לפני הקורונה, הנחת ארנונה שנתנו, הבטחה מיום ליום, אין צפי לכלום. אתה לא יודע מה קורה עוד שבוע, בעיקר מה קורה עוד שבועיים. יש לך משפחה, ילדים? לא, אני רווק. זה גם, אולי, אתה יודע, ברגע הזה אתה דווקא פתח מאושר, כי עוד לדאוג לקבוצה של ילדים זה היה מדהים אותך יותר. אני יכול להגיד לך על עשרות צעירים שיש להם עסקים שחזרו לגור אצל ההורים. כן, זה קורה, אתה מרגיש את זה בשטח. שמה, יש לאנשים משכנתאות, אז הם לא יכולים כל כך לוותר על שכירויות. אני רואה מלא צעירים שמזכירים במחירים די גבוהים. אם עכשיו אתה רוצה דירה, יעלה לך 6,000, אותה דירה, תגיד לו, זה עסק, הוא ייקח לך 12,000, וצעירים לא מצליחים להחזיק פה מעמד. עצוב. יש פה איזה משהו קצת שהולך לכיוון אחור, משל קדימה. כולם. אין פה איזה משהו. זהו, זה בגדול. שמע, לא קל, המדינה יכולה להתערב, היא לא מתערבת כמו שזה נראה. מי השם לדעתך? לא יודע, אני לא מחפש אשמים, יש לנו קבינט שלם שאמור להתעסק בזה והוא לא מתעסק בזה, זה בגדול. וגם הבנקים, אתה יודע מה? בוא נפתח את זה, הבנקים. מה הבעיה עם הבנקים? הבנקים יכולים לבוא לקראת העסקים, הם לא באים לקראת העסקים, מבחינתם יש היסטוריה, אין קורונה. אבל אם הבנק, אתה יודע, הוא שומר על עצמו, המדינה לא עזרה לו, אתה לא יכול לך 15%, לא את רוב הערבות. אין בעיה שהבנק שומר על עצמו. הוא יכול להתגמש והוא לא עושה את זה. תקשיב, בסופו של דבר בנק ישראל מחזיק את הבנקים, אוקיי? ובנק ישראל זה נטו הממשלה והמדינה,
והם כן יכולים לשים את האצבע שלהם, הם לא עושים את זה. באת לבנק לבקש הלוואה? אני ספציפית קיבלתי את ההלוואה שהבטיחו לעסקים לקורונה, נתנו 16%, לא קיבלתי 16%, הרבה עסקים לא קיבלו 16%, יותר בכיוון ה-8-10%, ולך תתווכח עם הבנק שאומר לך כך X, עדיף לך כבר לקחת X מאשר למצוא את עצמך בלי X ובלי Y ובלי Z. אין פה שאלות בכלל. אז אולי שהמשלת תתדבר עם הבנקים, שיהיה לנו יותר עזרה בבנקים. תקשיב, אתה רוצה רגע לחזור אחורה? בוא אני אספר לך. בגדול, כשסגרו את הקניונים, סגרו אותם שבועיים לפני שהתחילו לסגור את העסקים בחוץ. ואת העסקים בחוץ, סגרו אותם שבועיים לפני שהתחילו לסגור קיוסקים למשל. ואותם סגרו שבועיים לפני האולמות, ואז סגרו... לא היה פה סגר התחלתי, אז אתה סוגר את העסק, אבל אתה יודע שזה לשבועיים, לשלוש, ואז אחרי שבועיים אתה מגלה שסוגרים עוד עסקים ועוד עסקים. כל ההתנהלות כאן הייתה לא נכונה. במקום לסגור את כולם במכה, אם אתה שואל אותי, סגרו הכל, היו סוגרים את הבנקים, היו סוגרים את המחשבים, היו סוגרים הכל, שבועיים, שלוש, וחוזרים לשגרה. זה לא קרה, סגרו את כולם בהדרגה, וזה מה שקורה. עדיין עסקים נסגרים ונפתחים, ואף אחד לא יודע מה קורה איתם. אבל תבין שגם הם לא יודעים בעצמם, כי הנגיף הזה הוא לא בדיוק זה משהו שהיה פה. זה גם הם נמצאים באותו מצב שהם מתנהלים תוך כדי תנועה. כי בסופו של דבר אנחנו לא יודעים, לא הכרנו את זה, זה עולמי, זה לא איזה משהו אישי שמישהו החליט לעשות דווקא. נכון, אבל אתה שוכח שאנחנו מדינה שמתגאה במוח שלה ובהצלחה שלה, וזה לא שם. האזרח הפשוט לא מרגיש את זה, אוקיי? יש פה אנשים עם הרבה שכל למעלה, וזה לא נראה שהם משתמשים בו. יכולים להשתמש בו יותר. איך אתה מרגיש? אני מרגיש, איך אומרים, הפקרה. כן, אה? הפקרה. בוא... עד כדי כך. תשים את העסקים בצד, בתור אזרח אני מרגיש הפקרה. אני רואה את ההתנהלות, כולם רואים את ההתנהלות. זה לא התנהלות של ממשלה שאכפת לה, אם אתה רוצה לשמוע אותי. אני רוצה לחשוב שכן אכפת לה, אבל בוא נאמר שאתה, אולי שאתה באמת לא מרגיש את זה בצדק, ואולי צריכים לעשות את יותר ממה שעושים. זה לא ספק. תקשיב, העסקים פה, תעשה סיבוב בקניונים. תראה מה קורה בתוך הקניון, ותבקש קצת תמונות וסרטונים מה קרה לפני, ואתה תראה ירידות של 60-70%. 70%? כן, עכשיו בואו רגע ירושלים, אם אנחנו בירושלים, ירושלים, העסק הכי קטן, הקיוסק הכי קטן בשכונה הכי נידחת, 20-30% מהלקוחות שלו זה תיירים. זה אומר שאוטומטית כשאין לנו תיירים, יש לך 20-30% ירידה לכל העסקים בעיר. הבנתי, זה אוטומטית. אוטומטית. תוריד את כל המבוגרים, הנשים המבוגרות שפעם היו יוצאות כל חודש לספר למשל, הן לא יוצאות. תוריד את הילדים שפעם ההורים שהם יכלו להרשות להם לתת להם כמה שקלים לצאת לבזבז בקניון, זה לא קורה. אוטומטית יש לך ירידה משמעותית של 50-60% בעסקים הכי קטנים, אני אומר. אלה ש... אתה יודע, נמצאים בשכונות. לא מדבר איתך על אלה שנמצאים בלוקיישנים היותר רציניים שמרגישים ירידו של 60-70%. הבנתי. טוב, זה באמת עצוב לשמוע, זה נשמע לא טוב, אבל בצד שני גם, זה לא רק הממשלה, אתה יודע, זה המצב שנפל על כולנו משמיים, וכולם סובלים ממנו בכל העולם. צריך לנסות לראות איך פותרים אותו מתוך מה שיש, מתוך המצב הקיים. שוב, אין ספק שיש מה, צריך לתקן, צריך לשפר. בצד שני גם לא יודעים, כי באמת אף אחד לא יודע. שאני לא אשמע יותר מדי התלוננתי פה. לא, אתה אמרת דברים באמת. אבא של מנדל, אז בואו נדבר עם מנדל. תודה רבה לך, יקיר שהיית איתנו, היה עונג גדול. בוא, מנדל, בוא. בוא, אשר לו, בוא, מנדל, כך. מה שלומך, מנדל? מוחשים. איזה יופי, מה, בן כמה אתה? 13. 13 כבר, איזה יופי. ומה, איפה אתה לומד? בבית ספר רבן, נער ישראל בגילו. יפה, ומה, כבר היית, איך אתה בר מצווה הייתה? כן, בר. מה הייתה הפטרה, מה, איזה עלייה, באיזה תחות? מה? מה היה הפרשה ש... תרומה. תרומה! איזה יופי. אז איך עכשיו הקורונה, מה אתם לומדים או שכבר נגמר הסיפור? לא, אנחנו עדיין לומדים. איך לומדים עם קורונה? תגיד לי, איך עושים את זה? לומדים, מה הבעיה? לא בעיה. ואתה רואה איזה מצב אחר, משהו שהשתנה מאז הקורונה בלימודים שלך? כן, אני לומד יותר טוב. יותר טוב? יותר טוב. אנשים באים, אומרים, אין עסקים, הכל בלגן, נגיף, ואתה אומר, הקורונה עשתה לי שאני לומד יותר טוב תורה עם הקורונה. תסביר למה.
אני לא יודע למה. ככה יצא. ממש. תן לי איזה וורט, תן לי איזה מה שלמדת, איזה מילה טובה. שהרבי אומר, ביום יום חבדה לציבה, כל יהודי שרוצה להתקשר לרבי, צריך להגיד תהילים אחרי התפילה וללמוד מאמרי חסידות. זה עוזר. כן. לא, זה ככה מתקשרים לרבי. אז איך, קוראים תהילים לפני? אחרי התפילה קוראים תהילים. מתקשרים לרבי? איך, ולומדים חסידות, את המאמרים של הרבי. וקובעים זמנים ללימוד התורה. כמה אחים יש לך? ארבע. ארבע אחים? כולם בתורה? מה? כולם בתורה לומדים? תורה? כן. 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 יש כאלה שפחות. כן. אבא ואמא מה? אבא ואמא. מה הם עובדים? אבא שלי סופר ושליח, ואמא שלי בחברת מתן. מה? חברת מתן. אוקיי. והם בסדר? כולם מאושרים? כן. משתדרים עם הקורונה? כן. טוב, אתה רוצה משהו למסור לעם ישראל? יש לך איזה מסר לתת להם? שבעזרת השם, שכולם ישמרו שבת וקרבו את הגאולה. הגאולה קרבה לדעתך? כן, ממש. רואים את זה, אה? כן. אוטוטו. טוב, אמן שהדברים שלך יהיו נכונים וטובים, ושבאמת תלמדו, שתבוא הגאולה ונצא כבר מכל הבלגן הזה. אמן. אמן, תודה רבה יקירי, כל הכבוד. אנחנו נצא להפסקה קטנה, ועוד מעט נחזור עם עוד הרבה אנשים שרוצים נורא לדבר איתנו. פרסמות וחוזרים. חזרתם לנו ערוץ 20, שידור חי כאן בתחנה המרכזית בירושלים. באים ושווים והולכים וכולם רוצים לדבר, וכל העם פה איתנו בכל גווניו וצבעיו. ואנחנו כאן עכשיו עם פנחס. פנחס, מה קורה פנחס? בסדר, הכל בסדר, ברוך השם. אני ירושלמי 61 שנה, נולדתי במחנה יהודה. איזה יופי. כן. למה עובד? אני נהג מונית. וואי, יש נוסעים? נוסעים במונית? מ-100% חזר 40%. מ-100%. 60% הלכו. אין 60%. וחודשיים לא עבדת גם. ירושלים זה עולמי. זה תיירים באים, חודש שישי, שביעי, שמיני, אין תיירים. זה הכל פרווה עכשיו. אז מה יהיה? אין מה לעשות, זה מה יש. אבל אנחנו... אז מה עם הפרנסה? אין, זה מה יש. מה זה מה? אבל צריך לדעת... מה זה פרנסה? צריך שכר דירה, צריך... מה, לקטוף מהעצים? זה מה יש. זה מה יש. אבל אתה צריך לאכול, יש לך ילדים, לא? בסדר, צריך לאכול, יש לי נכדים, 7 נכדים. נו, אז מה? מתנות הנכדים? יופי. ההורים שלהם ידאגו להם. אני אתן חיזוקים. עכשיו, אני רוצה לדבר על עם ישראל. טוב. אנחנו לא צריכים לפקוד כל הזמן. אנחנו עכשיו במצב טוב. למה? למה? תבוא 3,000 שנה אחורה, רומאים קברו אותנו. באו יוונים, באו עותמנים 400 שנה, ירדנים, בריטים. עכשיו אנחנו בשליטה מלאה על עם ישראל. אנחנו צריכים לראות, צריכים להוקיר את הטוב, לראות כמה סבלנו ועכשיו טוב לנו. כולם מדברים, קורונה, מורונה. צריך לזהר מהקורונה, זה בעיה, זה חידק עולמי. צריך לזהר, לשמור. נגיף, כן. כן, נגיף. צריך לשמור, אבל אנחנו צריכים להסתכל אלפי שנים אחורה עד היום. תראה איזה סבבי בבי עכשיו. כן. אתה קם בבוקר, הולך מתפלל, הולך לקבר רחל, הולך פה, הולך. איפה שאתה רוצה, אתה הולך. שהיה פה עותמנים, לא יכלת ללכת לאף מקום. היום אומרך, במערת המכפלה, תעלה קומה שביעית, 7 מדרגות. עותמנים, 400 שנה. 10 דורות. עכשיו אנחנו פה סבבי בבי. אבל מה, יש בלגן, אח שלי. עכשיו אתה אומר לי, יש בלגן. אז יש בלגן, אז מה אתה רוצה שיהיה? זה מה יש. היה פעם צנע, היו נותנים לך פסק. למה אתה אומר סבבי בבי? אין מה לעשות, זה מה יש, תתמודד. זה לא סבבי בבי. זה טוב, אבל זה לא סבבי בבי. מה זה סבבי בבי? תיקח את זה בטוב. תיקח את הרעת, תשים ממנו טוב. זה מה יש? אנשים דואגים. במה דואגים? מפחדים להידבק. המדינה חילקה 80 מיליארד. רק נותנים. ביבי רק נותן. נותנים ונותנים. מה אתה רוצה שעשו? משחררים את כולם, אומרים להם תשמרו, תשמרו, תשטפו את הידיים, תשמרו 2 מטר, תעשו זה, לא עושים. לא עושים, אז מה אתה עושה? מה אתה יכול להשתלט על 10 מיליון? אנשים פה אומרים, סוגרים, פותחים, גני אירועים, גמרו את החיים שלהם, אומנים, אין להם הפרנסה. אז זה, יש חיידק. יש חיידק. אבל מה הם עשו בינתיים? איך התפרנסו? מה לעשות? מה עושים?
ממשלה לא יודעת לפתור את זה, אתה רוצה, אנחנו נפתור את זה? הממשלה צריכה לשמור עלינו. וביבי טוב, ברוך השם. אבל עושה את העבודה של הממשלה? עושים מה שהם יכולים. אולי אפשר יותר? מה? לא יודע, שחשבו ייתן לך 100 מיליארד, ייקח לך אותם בסיבוב הבא. אתה אומר, אין מה, עושים את המקסימום. זה מה יש, תוציא טוב מהרע. אתה לא רוצה עוד פרנסה, מגיע לך עושה כסף? רוצה עוד פרנסה, רוצה, אבל אין. מה אתה עושה? זה מה יש. פעם הייתי עובד עד 8, עכשיו אני עובד עד 10. ועדיין מרוויח פחות? פחות, יש 40% ו-100%. זה לא רק אני, זה כל המוניות, תראה אוטובוסים. אתה נסע במוניות. כן. 80%, הוא אמר 60. אני אומר 80, אני באתי לאגד, עזבתי את המונית ואני בעל מספר. אתה מבין? ואני הכל במונית שלי עומדת והלכתי לעבוד באגד. מה אתה אומר על זה? עד כדי כך. אה? אני נהג מונית 35 שנה. אני הולך. אני הדוגמה הכי קלאסי. אתה מכיר אותו? כן, בטח. אתה, הוא לא סבבי בבי. הוא לא סבבי בבי. בסדר, הוא הלך לאגד, עזב. אני יושב ראש ארגון. אני לא עזבתי, אני 35 שנה. איך נולך? קרני צדקיהו, יושב ראש ארגון המוניות לשעבר. קרני צדקיהו, יושב ראש ארגון המוניות לשעבר. כן, עד לפני שנה עזבתי את הענף המוניות בגלל המצב הקשה. מה יהיה? מה עושים? לא יודע, זה הכל פוליטיקה. צדיק, תהיה איתנו. הכל פוליטיקה אחת גדולה. אני חושב שמיר... הוא אומר שביבי עושה עבודה טובה. עושה, הוא מצוין. אנחנו תומכים בביבי. ביבי מצוין. יש לך יותר טוב ממנו? אנחנו תומכים בביבי. זה הכל דור שב. היום אין אף אחד. היית בערוץ הילדים, עבר הזמן, עברת מקום אחר. דור שב. עכשיו זה זמן של ביבי. מחר יבוא מישהו אחר. פעם היה רבין, זכרונו לברכה, היה פרס, היה אריק שרון. זה הדור שלו, זה עכשיו, הוא אף אחד לא יכול להוסיף אותו. זה מקובל עליו. למה? לא יכולים. אתה לא רואה מה עושים, לא יכולים. צוללות לא יכולים. אומרים לו, זה לקחת סיגרים. כולם ראשי ממשלות בעולם, כולם וילות, ארמונות, למטה, מה אין בארמונות, איך תראה, ארמון האליזה, אוכלים, שוטים, אף אחד לא מדבר איתם, זה אומרים לו, קח את הסיגרים. מה אתם מדברים? זה נלחם למדינה, אוהב את המדינה. מה נתן לו סיגרים? מי זה? הוא צריך את הסיגרים שלו? הוא יכול לקנות לבד. הוא לא צריך אותו. הוא לא קונה, אבל הוא לא קונה. בסדר, אולי הוא קצת קמצן. אז מה אתה עושה? מה זה? אתה אומר על המדינה? לא, טוב, אני שמח שאתה פה. מה אתה אומר עליו שהוא עזב את המוניות? תחזיק לי, מה אתה אומר? מי? עזב את המוניות. נו, מה אתה רוצה? בגיל 70 כבר, מה? יש לו כוח? אין לו כוח. כמה אתה? עזוב אותו. לא, בגלל המצב הוא עזב. בגלל המצב הוא עזב. בסדר, עזוב, הוא מוכר ביצים בגלל. הוא מוכר ביצים? אה, בסדר. בגלל הבא. המצב כל כך קשה מאוד. תסתכל כמה זמן הם עומדים פה. הם עומדים פה... אני לא יודע, מה אם היה לו רישיון לאוטובוס, סמין לי, הוא היה הולך לעבוד. לא כל אחד יכול להוציא רישיון לאוטובוס, יש עבירות, יש הכל. 90% מהם אין להם רישיון לאוטובוס. ואין ברירה, המצב לא טוב, אתה אומר. טוב, המצב הוא קשה מאוד, המצב. תשמע, אם אני קם ב-6 בבוקר ועובד על המונית עד 6 בערב, וקופה של 800 שקל שהיינו עושים אז, והיום אתה עושה בקושי 250-200 שקל, האם זה לא 80% ירידה בה? המונית, אפשר לבוא לבדוק את הספרים שלנו, לראות, יש שעון, שעון התחלה, שעון סיום, קילומטראז'ים, הכל. אתה לא יכול להגיד שזה לא נכון. יש בדיקה ויש בדיקה. אתה מבין? ואם אני הייתי קם ב-6 בבוקר, עובד עד 8-9 בלילה, זאת אומרת, הוספנו עוד 3 שעות, 4 שעות, זה לא עוזר. כמה אתה יכול לעבוד? אתה כבר נהיה שיקור. אתה יכול לעבוד 14-15 שעות ביום? המצב ברור, אז מה? טוב, בוא נקווה שתהיה איזה שיפור, שהתיירים יחזרו. אני אגיד לך, אני כבר לא שם, אבל אני מאחל באמת למוניות שיהיה להם בהצלחה. סך הכל מדובר בפרנסה, ואם השרת, איך קוראים לה, רגב, אם היא באמת תפתור את הבעיה של הענף המוניות, אז איך אומרים, היא תעשה באמת... צבא גדולה. אם תעשה חסד עם נהגי המוניות. תודה רבה לך, כל הכבוד, תודה רבה לך, תודה רבה שהיית, תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה. מה שלומך, יקירי? ברוך השם. מה שמך? זה ממש כבר עכשיו, אוטוטו, זה אתה עכשיו פה איתנו. כן, כן. אנחנו של כולם, של כולם. מה שלומך, יקירי? ברוך השם. איך קוראים לך? יוני. יוני, מה אתה עושה פה? אנחנו באנו... דבר. באנו מהבית ספר, דרך מרכזית, ואנחנו עושים עוד מעט הביתה. איזה בית ספר? נער ישראל, גילו, חב"ד. חב"ד, אתה גם, אתה חב"דניק? כן.
ואיך המצב, איך לומדים? את לומדים עכשיו בקורונה, אפשר ללמוד? משתדלים, כן, לומדים, כמעט כל הכיתה מגיעה, ולומדים, כן, כל המקצועות. עד מתי? אז היום סיימנו לימודים, ואז מחר אנחנו מתחילים לימודי קיץ, עד חודש אב. כן. זה לא קצת קרה לכם את כל התכניות הקורונה, כל מה שתכננתם, כל החופשות? כן, זה שיבש כמה טיסות ומשפחתיות. טיסות לאן? פסח. איפה הייתם צריכים לטוס? היינו צריכים לטוס לאירופה. כן, מה? וזה התבטל. התבאסת? וגם בקיץ, כן, באסתי. מה בקיץ, לאיפה? בקיץ למוסקווה. כל החלום הזה נגמר? כן, שנה הבאה, בעזרת השם. מה אפשר לעשות? יש לך איזה רעיון לתת לממשלה? מה זה? איזה רעיון טוב לתת לממשלה? איך אפשר לפתור את זה מהר? שיחלקו כנסות לאנשים שאין מסכות, וככה זה יעצור מהתפשטות מהקורונה. זה כן, הפתרון. וככה נשמור את כולנו. זה הפתרון האמיתי. כן. אתה רוצה למסור משהו לעם ישראל, להגיד להם משהו טוב, איזה דבר תורה מעניין שלמדת את זה? למדנו מלא דברים, אבל אחד מהדברים שלמדנו זה לא לדבר עם תפילין. לא לדבר דברי חולין עם תפילין, כי תפילין זה דבר קדוש, ולא מתאים לדבר עם תפילין, דברים חולין. אז איך שאתה מסיים את התפילה, אומר להוריד את התפילין? מסיים את התפילה, ואז תהילים, ואז להוריד את התפילין, ולהיזהר לא לדבר. כי לא מערבבים לדיבור חול עם תפילין. כן, תפילין זה דבר קדוש. כן. למדתם את זה היום? אנחנו לומדים את זה, זה כל יום. כל האחים שלך חרדים? ברוך השם. כן, אבא ואמא גם? כן, ברוך השם. חזרתם בתשובה או שבאתם ככה? לא, היינו יהודים, חבדניקים. מבית המבילדה? כן. ומה אתה רוצה שתהיה גדול? מה אני, מה? רוצה לעשות שתהיה גדול? אני עדיין לא יודע, אני חייב ונראה. אבל בטוח שזה יהיה בתוך המסלולים של חבד. אני די בטוח, כן, בעזרת השם. למה בטוח? אני חושב, כי צריך להמשיך את חבד. אמן. טוב, אז תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. עונג גדול, היית מקסים, ותודה רבה לכם שהייתם איתנו. ניסינו קצת לקבל ככה הלך רוח, הלך רוח מהאנשים כאן בירושלים, איך הם חושבים, איך הם עוברים את התקופה. כל אחד כמובן רואה את זה במשקפיים שלו, כל אחד רואה את זה בדרך שלו, כולם מביעים את עמקי נשמתם, ורוצים להגיד תמיד, אולי, איך אפשר לעבור את התקופה הזאת בשלום. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה פה גם מחר, צאו שלום. Bye-bye.